הכנה לשינה. הרבש, מאמר 919. עניין סביבה. עיקר השמירה מסביבה היא מסביבה של יראי השם, והם עבדי פרעו, שעניין פרעו, כמו שאמר הארי הקדוש, שגלות מצרים הייתה הדעת הקדושה בגלות, ופרעו היה מוצץ את השפע, שעניינו הוא הרצון לקבל, שהם נקראים עובדים רק לטובת עצמם, ואין להם שום שייכות לעבודה להשפיע, כי כל כוונתם היא רק להנעת עצמם. ועיקר השמירה שצריך להיות מפניהם היא משום שבחיצוניות ניכר שהם עובדים, שעוסקים בתורה ותפילה בהתלהבות ומדקדקים בכל מיני דקדוקים, ומשום זה הם נקראים יראי השם, אחרת הם לא היו נקראים כך. ומכל מקום בפנימיותם הם משובדים לפרעו, היינו שכל כוונתם היא רק למלות רצונם וצרכי עצמם, ואין להם שום שייכות לגבי העבודה של להשפיע. וסביבה כזו מביאה תקלה לעובד השם.